בעזרת השם נתחיל ללמוד תורה ח' חלק שני שנקרא תיקון תוכחה, ומקובל בברסלב ללמוד את התורה הזאת בחודש אלול כהכנה לראש השנה, כי יש בתורה הזאת יסודות מאוד גדולים למעשה של כל הדרך שרבנו מלמד אותנו והנחיל לנו. התורה הזאת למעשה היא גם נאמרה בראש השנה, תודה רבה. התורה הזאת נאמרה בראש השנה, זה היה ראש השנה האחרון של חיי רבנו. רבנו זה היה בתף קוף עין א', השנה זה 212 שנה לאמירת התורה הזאת, וכל הדרך, כל התורה הזאת שנאמרה היה בבחינת נס. כי רבנו כבר היה מאוד מאוד חולה כשהוא אמר את התורה הזאת, זה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. שבועיים וחצי לאחר מכן היה הסתלקות של העניין של רבנו בחול המועד בסוכות, ורבנו כבר לא היה במצב שהוא יכול להגיד תורה בראש השנה הזה, וכל השנים היה מנעה קבוע שרבנו היה אומר תורה ביום הראשון של ראש השנה לאחר הצהריים בשעות הערב. ובאותה שנה הגיעו יחסית, יחסית לאז ציבור גדול, ציבור גדול אז של ראש השנה, של זה היה ראש השנה היחידי באומן בחיי רבנו, והגיעו כ-600-700 איש. זה נקרא קיבוץ גדול. היום זה מניין קטן באומן, זה כבר יותר מ-600-700 איש, ברוך השם. אז הגיעו 600-700 איש, ורבנו היה בחולשה מאוד מאוד גדולה בגלל המחלה, והוא שכב במיטה, ואפילו להתרומם במיטה ממצב שכיבה למצב ישיבה במיטה הוא היה צריך עזרה מרוב החולשה. ורבי נתן ניגש אל רבנו ואמר לו, רבנו, הגיע ציבור גדול שמחכים לשמוע תורה כמו שהיה כל שנה. אז רבנו עשה לו תנועה ביד, אתה רואה את המצב, מה אפשר לעשות? ורבי נתן כותב ביומן חיים ימי מוענת, אז רבי נתן כותב, והרגשתי שרבנו רומז לי תפציר בי. למה? כי ברגע שמפצירים בצדיק שיגיד תורה, על ידי זה גם אם על פי הטבע הוא לא יכול להגיד תורה, מסיים משמיים. ורבי נתן הרגיש את זה. אז הוא אמר, רבי נתן אמר לרבנו, כשהוא הבין את זה והתנוצץ בדעתו היסוד הזה, הנקודה הזאת, אז הוא אמר לרבנו, הקדוש ברוך הוא עשה לנו הרבה ניסים. אז ברגע שהוא אמר את המילים האלה, אז רבנו אמר לו, אם כך, תביאו כיסא, תרימו אותי ותושיבו אותי על הכיסא, ותיקחו את הכיסא, תשימו אותי בכניסה לבית מדרש. ולמה בכניסה? כדי שאם חס ושלום יקרה משהו, מיד אפשר לקחת אותו, רבנו. וככה התחילה בעצם, ככה התחיל עניין התורה הזאת שאנחנו לומדים, שנקראת תיקון תוכחה. וכשרבנו התחיל לדבר, הוא היה בחלישות מאוד גדולה, אז הוא דיבר בשקט ולאט, אבל כמו שרבי נתן אמר, הקדוש ברוך הוא עשה לנו הרבה ניסים, היה נס גדול מאוד. פתאום רבנו התחזק מאוד ואמר 3.5 שעות תורה. המקובל בברסלב מסדר שבתורה הזאת רבנו כבר ידע שזו התורה האחרונה שהולך להגיד לנו, לכן הוא הכניס את כל היסודות בעצם של כל התורות, הוא הכניס בתוך התורה הזאת. ויש בזה, פעם שמעתי מאחד מזקני ברסלב שאמר שאחד המקובלים אמר שיש פה כ-160 נושאים שונים בקבלה בתוך התורה הזאת. יש פה יסודות מאוד עמוקים, וגם תורה ארוכה עם יסודות מאוד עמוקים, ובין היתר יש בתוך התורה הזאת גם עניין מאוד מאוד עמוק בכל הנושא של ראש השנה של רבנו. בהמשך התורה נגיע לזה בעזרת השם, יש שם יסודות מאוד גדולים. אז זה הסיפור של התורה שנקראת בברסלב תורה של נס, שזה באמת היה ניסים ששמענו את התורה הזאת. וכמו שאמרנו, יש בזה הרבה נושאים בתורה הזאת, זה מתפתח מעניין לעניין. אבל רבנו מתחיל את התורה ביסוד מאוד גדול, ואומר, אף על פי שתוכחה הוא דבר גדול, ומוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו כשרואה בו שאינו מתנהג כשורה, שזה מצווה מהתורה. כתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. אומר רבנו, אבל אף על פי כן, אף על פי שזה מצווה, לא כל אדם ראוי להוכיח. רבנו מביא ראיה מהגמרא שלא כל אדם ראוי להוכיח, שכתוב בגמרא במסכת ערכין, שרבי עקיבא,
שהיה גדול התנאים, זה לפני 2000 שנה, שרבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. אז רבנו אומר, אם רבי עקיבא אמר את זה בדור של תנאים, תמה אני, מי שיכול, יש מי שיכול להוכיח, אז אומר רבנו, כמה קל וחומר, וכל שכן שבדור שלנו, ספק אם יש מישהו שיכול להוכיח. ורבנו אומר, הוא מסביר גם למה. למה צריך להיות מישהו שהוא ראוי להוכיח. רבנו אומר, כשהמוכיח אינו ראוי להוכיח, אזי לא די שאינו מועיל בתוכחתו, אלא אדרבה, גם מבאיש ריח של הנשמות השומעים את, את, את התוכחה שלו. ועל ידי זה מעורר ריח רע בנשמה של האדם, ומחליש את כוח האדם. כי הרבנו אומר שעל ידי התוכחה שלא קרוי, על ידי זה הוא מחליש את הנשמות שלהם, ועל ידי זה נפסק השפע מכל העולמות התלויים בין הנשמות. זה דבר נורא מאוד מה שרבנו אומר פה, שידוע שהאדם, אנחנו כביכול יש צינורות רוחניים שאנחנו מקבלים. אנחנו לא חיים פה, אנחנו לא איזה מכשיר שמישהו ימציא. האדם זה נברא, אבל זה נברא, הנשמה שלנו כל הזמן קשורה עם למעלה. כשכל מחשבה, כל רצון, כל מה שעובר עלינו, זה אנחנו מקבלים שפע מלמעלה. אז הבן אומר, וכמובן שהחיבור של הנשמה שלנו, של הלב שלנו, המוח שלנו, עם למעלה, זה אחד הדברים החשובים ביותר בחיים. מדוע? כי כל יום ויום מתחדשים ניסיונות, קשיים, התמודדויות. אנחנו, הרבה פעמים אנחנו במצב שאין לנו כוחות להתמודד עם מה שקורה. מאיפה אנחנו מקבלים כוחות? על ידי שאנחנו מחוברים לכוח עליון, על ידי זה אנחנו מקבלים את היכולת להתמודד עם מה שאנחנו צריכים. לכן החיבור עם למעלה, החיבור של הנשמה, של הלב והמחשבה שלנו עם ההיכלות, עם העולמות, למעלה, עד הקדוש ברוך הוא בעצמו, ודאי שזה דבר מאוד מאוד חשוב. זה למעשה כמעט כל המציאות שלנו עומדת על הנקודה הזאת. אז הרבה נאמר דבר נורא. כשאדם מקבל תוכחה שהיא לא כראוי, עושים ניתוק בין האדם לבין שורש הנשמה שלו. וזה אחד הדברים הנוראים ביותר שקורה, הבחינה הזאת. לכן, הבן אומר שצריך לדעת מאוד מאוד ולהיזהר מאוד כשמוכיחים מישהו אחר. תראה, בהמשך קצת נדבר במה אנחנו צריכים להיזהר. אומר הבנו, אבל אם המוכיח הוא ראוי להוכיח, אז היה עד רבה. הוא מוסיף ונותן ריח טוב בנשמות. ועל ידי תוכחתו, על ידי התוכחה שלו. והתוכחה של המוכיח שראוי להוכיח, זה כמו אצל, שמצאנו אצל משה רבנו, שרבנו אומר שבשעה שהוכיח את עם ישראל, אז אומרת הגמרא, דורשת פסוק בשיר השירים על התוכחה של משה רבנו, וכתוב את הפסוק, נרדין נתן ריחו. נרדין זה צמח של ריח מאוד טוב. אז הגמרא אומרת, איך הייתה התוכחה של משה רבנו? בבחינה של נרדין נתן ריחו. אז רבנו מסביר, נותן ריח טוב בנשמות. ופירוש הדבר, אחרי ששומעים את התוכחה של המוכיח כראוי, אז האדם עכשיו, מה זה נקרא ריח טוב? מה הכוונה הוא מרגיש ריח טוב? הוא רק קם בשמחה, רק רוצה לרוץ לשדה, להתפלל, להתבודד, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הכוונה ריח טוב. הוא לא נחלש מהתוכחה הזאת, נהפוך הוא, הוא מקבל כוח מהתוכחה הזאת. זה נקרא כל המוכיח כראוי. זה מה שרבנו אומר פה, ועל ידי זה אומר רבנו, שאדם מקבל מזון לנשמה. ברגע שהוא שומע את המוכיח הראוי, הוא מקבל מזון לנשמה, ואז הוא מחבר את הנשמה שלו, הנשמה שלו מתחברת עם הבחינות העולמות הרוחניים העליונים, ואז איך אנחנו נרגיש את זה פה? בשמחה, בכוח, בהתעוררות, ברצונות, בכיסופים, עד הבא, יותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז יוצא שהמוכיח הלא ראוי זה בחינה שמחלישה אותנו, ואז כשאדם מקבל את התוכחה הלא ראויה, אז הוא רק רוצה לקחת איזה כדור שמשכך כאבים נפשיים, זהו, להיכנס לאיזה עולם, לעולם של בועות, זהו, אני לא מרגיש, אני לא מכיר, כי אין לאדם כוח, זה המוכיח שלא קראוי. אבל על ידי המוכיח כראוי, אדם מוצא הפוך, אדם מקבל כזאת חיות, הוא לא צריך שום דבר, רק לרוץ לשדה, או לרוץ לאיזה קבר של צדיק, או לכותל, או אם הוא לא יכול, אז בבית, זה לא משנה, רק לקחת תיקון הכללי, תהילים, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה ההתחלה, מה שרבנו אומר פה. פה צריך קצת להתבונן
מה זה נקרא המוכיח כראוי ומה זה המוכיח הלא כראוי? מה עושה את ההבדל? וגם אם רבנו אומר ספק אם יש בדורו של רבי עקיבא מי שיכול להוכיח כראוי, אז מה אנחנו בכלל אמורים לעשות עם זה? אז אצלנו זה ודאי שאנחנו לא מוכיחים כראוי. אם רבי עקיבא אומר את זה בדור התנאים, מה אנחנו יכולים להגיד בדור שלנו? אז צריך להתבונן מה זה, קודם כל להבין מה זה נקרא המוכיח כראוי. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, וזה מובא גם בעוד ספרים קדושים, בפרט בספרי החסידות, עומדים מאוד מאוד על הנקודה הזאת, מאוד עומדים על הנקודה הזאת, מה זה הבחינה של המוכיח כראוי. המוכיח כראוי צריך לזכור יסוד מאוד מאוד גדול. הרי מתי מתעורר עניין התוכחה? כשאנחנו רואים אצל מישהו, כשאנחנו מכירים אותו, כי אם אנחנו לא מכירים אותו אין לי מי לדבר, אבל אם אנחנו מכירים אותו, רואים שלא מתנהג בסדר. עכשיו זה יכול להיות כלפי חבר, בעבודה, בלימודים, באזור מגורים, יכול להיות גם בין בעל ואישה, בין הורים לילדים, בין אחים, בכל מיני מצבים יכול להתעורר עניין של התוכחה. כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. אתה רואה בחבר, בן משפחה, לא משנה, אתה רואה משהו שלא בסדר ואתה רוצה להוכיח. לפני שאתה מוכיח, אתה קודם כל צריך לזכור דבר, יסוד ראשון, זה יסוד כל היסודות במצוות תוכחה. אנחנו לא יותר טובים מהשני, אפילו לא כחוט השערה. לא הוא מבזה אותי? מה? לא הוא מתנסה עליי ומבזה אותי? אולי אני מדמיין את זה, אבל ככה אני מרגיש. בסוף אפשר לשאול שאלות שלא יפסיק את הרצף. אז הנקודה היא שזה לפני שאנחנו בכלל באים לדבר, לא לחשוב חס ושלום שאנחנו יותר טובים מהשני. זה שאנחנו באים להוכיח אותו, רואים אצלו דבר לא בסדר, זה לא, יכול להיות שבדבר הזה אנחנו יותר בסדר ממנו, אולי, יכול להיות שאנחנו יותר בסדר, אבל בוא נזכור כמה תיקים יש לנו בפרקליטות שמכינים עלינו. אז כל אחד עליו צריך לדעת, יש תיקים בפרקליטות, עובדים עלינו, בוודאי שאנחנו לא יותר צדיקים מאף אחד, צריך לדעת את זה. הבן אדם אומר, אבל רגע, אבל אני לא מתנהג כמור. אז זה האיגרת הרמב"ן הידועה, שהרמב"ן אומר, יכול להיות שאתה מתנהג יותר טוב ממנו, אבל אתה מתנהג יותר טוב ממנו כי יש לך יותר סיוע, יש לך יותר סייעתא דשמיא. זה לא בגלל שאתה עשית מסירות נפש יותר גדולה ממנו, אלא אם אתה מתנהג יותר ממנו, אתה צריך לדעת, זה שאתה מתנהג יותר בסדר, זה בגלל שמשמיים סייעו לך בדבר הזה. זה א', ב', גם כשאדם רואה שהשני מתנהג לו בסדר, נניח הוא כעסן, אולי הוא לא ישר בדיני ממונות, והוא כן ישר, אותו המוכיח כן ישר בדברים האלה. יכול להיות, יש מצבים כאלה, אבל נזכור שבאותו רגע שמתעורר המחשבה על זה, אנחנו שוכחים כמה דברים לא בסדר יש בנו. זה נשכח מהאדם באותו רגע הנקודה הזאת. לכן היסוד הראשון של תוכחה, שאנחנו לא יותר טובים מאף אחד, אפילו לא כחוט השערה. גם אם נראה לנו בעיניים, צריך לזכור, יכול להיות, אדם צריך לראות, אני לא יודע איפה היהודי הזה גדל, אני יודע מה השורש שלו, אני יודע איזה ניסיונות משמיים הכינו לו. זה הניסיונות שאדם צריך לעבור, כתוב בספרים הקדושים, ולפעמים מבריאת העולם בכלל, זה לא קשור עכשיו למציאות של האדם, שבו העולם רצה שאדם יעבור את הניסיונות האלה. אז כשאנחנו מתבוננים בכל זה, היסוד הגדול הוא לא לבוא בשום פנים ואופן בנקודה של התנסות וגאווה על השני, ולא משנה כרגע מה השני עשה. ויש ספר מאוד חשוב ויסודי בחסידות, זה נקרא פרי הארץ, והוא היה קצת מבוגר מרבנו, וקראו לו רבי מנחם מנדל ממתבס. הוא קבור בטבריה, הוא היה בראש העלייה החסידית הראשונה לארץ ישראל, אולי עם 400 חסידים הם עלו לארץ ישראל והתיישבו בסופו של דבר בטבריה. אז הוא כותב בספר פרי הארץ, בפרשת משפטים, הוא כותב שם ככה, בלשון הזאת הוא אומר, ודע שמשמיים לפעמים מעבירים אדם ניסיונות מאוד מאוד גדולים, ואתה רואה אותו, אז אתה לא יודע, אף אחד מאיתנו לא יודע את השורש הרוחני של האדם, איפה הוא באדם הראשון, איפה הוא השורש הנשמה שלו, מי מאיתנו יודע את זה? את עצמנו אנחנו לא מכירים, כל שכזה אנחנו לא מכירים אחרים. אז הוא אומר בלשון הזאת, ודע לך
שבניסיונות שמעמידים מישהו שאתה רואה אותו בעיניים שלך כרשע, יכול להיות שבמעשים אתה צודק, אבל אם היו מעמידים צדיק גמור בניסיונות שלו, היה עושה פי מאה עבירות ממנו. ככה לשון של פרי ארץ. וכל זה, שאנחנו מבינים שיש כאלה דברים, כאלה יסודות, אז הדבר הראשון זה לא להתנסה בשום פנים באופן. אם אדם מרגיש גאווה, או עדיין מרגיש שעוד לא תיקן את זה, אז אל תלך להוכיח אף אחד, אתה פטור ממצוות תוכחה. האמת, אתה לא פטור ממצוות תוכחה, אתה אסור במצוות תוכחה. אסור לך להוכיח את השני. זה ברגע שאדם בן במקום הזה. לכן, בברסלב באמת, היו נוהגים, זה מנהג, מתקופת רבנו, רבי נתן, אף פעם לא להוכיח. רק מה כן היה? שיחות חברים. מה זה שיחות חברים? שיחות חברים, הם משתפים אחד את השני במה שעובר עלינו. רובן אומר לשימון, אתה יודע מה, איזה ניסיונות, איזה קשיים אני מתמודד, שימון שומע אותו, מקשיב, מחזק אותו, אחר כך שימון אומר לו, תדע לך, גם אני עובר את כל הבחינות האלה. זה יסוד אחד, זה יסוד ראשון בעניין של הקול המוכיח כראוי. ועוד יסוד, שהוא יסוד מאוד גדול ועמוק, רבנו מרמז אותו במעשה שנקרא מעשה מבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו, או שנקרא במעשה מאינדיק. שם מסופר שהיה בן מלך, רבנו מספר שהיה בן מלך שיום אחד קם בבוקר עם השגה חדשה. מה ההשגה שלו? הוא לא בן מלך, הוא לא בן אדם, הוא תרנגול הודו. כולם ניסו לדבר איתו, אמרו לו, להסביר לו בצורה הגיונית, אתה לא תרנגול הודו, אתה בן אדם. הוא לא קיבל טענה של אף אחד, אלא הוא אמר, הטענה שלו הייתה שלא השיגו בעצם את ההשגה שלו. זאת אומרת, אנשים, בני אדם, גם שבאו אליו חכמים וצדיקים להסביר לו, אתה לא בן מלך, אתה לא תרנגול הודו, אתה בן מלך. אז הוא טען טענה כזאת, אתם לא משיגים אותי, אני קיבלתי השגה משמיים שאני תרנגול הודו. עד שבא חכם אחד ואמר למלך, תשאיר אותי איתו לבד, ושמר את השאיר אותו לבד. ואז החכם הוריד את הבגדים כמו שהוא עשה, שכחנו להגיד שהבן מלך בגלל שהוא תרנגול הודו הוריד את הבגדים וישב מתחת לשולחן ואכל זרעונים, כי זה כך דרכם של התרנגולי הודו. אז הוא ישב שם, והחכם, מה עשה החכם? החכם גם הוריד את הבגדים, התיישב עם הבן מלך מתחת לשולחן. הבן מלך שאל אותו, מי אתה? אמר לו, תרנגול הודו. הוא שמח, סוף כל סוף, יש לי חבר, אני לא לבד, יש חברה של תרנגולי הודו. עבר זמן, ואז החכם ביקש שיביאו לו חולצה. שאל אותו הבן מלך את החכם, מה זה? אז אמר, איפה כתוב שתרנגול הודו לא יכול ללבוש חולצה? התבונן בזה הבן מלך, אמר נכון, מה, בגלל שאני תרנגול הודו אני לא יכול ללבוש חולצה? זה נוח דווקא, אז הוא גם ביקש חולצה. אחר מכן הוא ביקש מכנסיים, אותו טענה. אחרי זה, אחרי שהוא התלבש בבגדים, אז החכם אמר, תביאו לי פרוסת לחם לאכול, אחרי תקופת זרעונים, תביאו לי פרוסת לחם. שאל אותו, אותה שאלה, אמר לו, מה זה עשה בלחם? ואמר לו, איפה כתוב שתרנגול הודו לא יכול לאכול לחם? והרבנו אומר, עד שריפא אותו לגמרי, להוציא אותו מהדמיון הזה שלו. זה סיפור, והסיפור הזה הוא משל, וידוע שהמשל הזה הוא משל מאוד מאוד עמוק. זה לא דבר פשוט, כי מה בעצם עשה החכם בהבנה, בנמשל, מה הוא בעצם פעל? אז יש פירוש אחד שהוא פירוש נכון, אבל לא מקיף מספיק, קודם כל החכם דיבר עם הבן מלך, כמו שאנחנו אומרים בלשון שלנו, בשפה שלו, בגובה העיניים. קודם כל הוא יורד להבין את הבן מלך, לא בא אליו בתוכחות, בא להבין אותו. זה דבר אחד וזה נכון, אבל בעומק הדבר הבן הוא מרמז פה עניין מאוד מאוד עמוק. הוא אומר שלמעשה הרי החכם זה הצדיק, והבן מלך שהוא חושב שזה תרנגול הודו זה אנחנו. שכשאדם מרגיש שהעולם הזה, כל החיות של העולם הזה, כל ההצלחה, כל התפקיד שלו בעולם הזה, זה ענייני העולם הזה, ואין משהו מעבר לזה, זה נקרא בן מלך שהוא חושב שהוא תרנגול הודו. מה זה הוריד את הבגדים? כך שמעתי פעם שהוריד את הבגדים זה הכוונה, הוריד מעליו את המצוות שעושים מלבושים רוחניים לאדם.
זה דבר אחד. דבר נוסף זה, ישב מתחת לשולחן, דורשים את זה, ישב מתחת לשולחן ערוך, אין הלכות, אין כלום. בעצם, הכוונה היא, אין שום מציאות מעבר למציאות העולם הזה. זה הבן מלך שחושב שהוא תרנגול הודו. ומאיפה זה בא? למה זה נובע? כי יש, לכל אחד מאיתנו, כידוע, יש נפש בהמית. הנפש הבהמית רוצה את העולם הזה, הצלחות העולם הזה, כבוד העולם הזה, ממון, תאוות וכן הלאה. זה כל זה בא מצד הנפש הבהמית. והמצב שהבן מלך שוכח שהוא חושב שהוא תרנגול הודו, הכוונה רבנו מרמז פה לעניין הזה, אין לו שום התמוצצות של הנשמה האלוקית. מלא הוא לא רואה לא עולם רוחני, לא עולם הבא, לא תורה, שום מציאות. כל רצון לתורה, לתפילה, למצוות, זה בעצם גילוי של אור הנשמה האלוקית שבתוכנו. משם זה נובע. כשאדם חושב מחשבה בתורה, כשאדם מתעורר בכיסופים, בתפילה, ברצונות לחזור בתשובה, כל זה אור הנשמה האלוקית שבתוכנו. לעומת זה, כשאנחנו רוצים לאכול עוגת קצפת חדשה שהגיעה עכשיו לגוש דן, אז הנפש הבאמית רוצה את הדבר הזה. הבן מלך, שהוא חושב שהוא תרנגול הודו, פירוש הדבר, אין לו התנוצצות של הנשמה האלוקית בקרבו. זאת אומרת, הוא חי רק את המציאות של הנפש הבאמית. הוא כבר שכח מהמציאות של הנשמה האלוקית. כשהחכם בא ואומר לו, גם אני תרנגול הודו, זה לא משחק. הוא לא אמר לו את זה בדרך של משחק. כי אם זה היה משחק, לא היה יכול לפעול כדי להוציא את הבן מלך. אלא, ועל זה כתוב בספר פרי הארץ, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. מה ההבדל בין הצדיק הגדול ביותר בעולם, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו וכל הצדיקים הגדולים, לבין האדם הפשוט? כתוב בספרים הקדושים שגם לצדיק יש נפש בהמית. מדוע יש לו נפש בהמית? מכיוון שברגע שהנשמה מגיעה לעולם הזה, חלק מתנאי העולם הזה זה התלבשות הנשמה האלוקית בתוך נפש בהמית. אין מציאות בעולם הזה שהנשמה לא תתלבש בתוך נפש בהמית. לא משנה של מי. אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, כל הצדיקים של כל הדורות, בהכרח, אם הנשמה באה לעולם הזה, היא בהכרח מתלבשת בתוך נפש בהמית. אז מה ההבדל בינינו, בין אדם פשוט לבין הצדיקים הכי גדולים, שהם עבדו על הנקודה הזאת והצליחו לזכך את הנפש הבהמית שלהם? ובעולם הזה אי אפשר בשלמות לבטל את הנפש הבהמית. בספר המכתב אליהו אומר, כחוט השערה תמיד חייב להישאר. כי זה למה? מצד מה? כי תנאי העולם הזה. זה התנאים של המציאות של העולם הזה. כמו שאומרים בעולם ממרא, ברומא התנהג ברומאי, בעולם הזה תתנהג כמו בעולם הזה. נפש בהמית וגוף. זה חייב להיות הדבר הזה. אומר בספר פרי הארץ, אומר יסוד מאוד גדול. והצדיק רואה שבעצם, כשהוא רואה שזה נפל לתאוות כאלה, וזה נפל למידות כאלה, וזה נפל לשיגונות, הוא רואה בעם ישראל, כל אחד שהוא רואה, הוא רואה שנפל לשיגונות. מה הצדיק מזהה? שיש לו את כל זה גם כן. יש לו באמת, גם לו יש את כל הבחינות האלה. נכון, הוא שולט על זה, הוא מנהיג את זה, הוא מזכך את זה, לכן הוא הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, הוא מזכך את זה. אבל הצדיק רואה שתי נקודות מאוד יסודיות. א', שגם לו יש את כל הבחינות האלה. זאת אומרת, אין בפנימיות, זה לא שאין לו את בעצם את כל השיגונות של השני. יש לו את כל השיגונות של השני, ולא פחות מהשני. זה דבר אחד. הוא מצליח להתגבר על זה, הוא מצליח להעיר בתוך את הנשמה האלוקית ולזכך את המקום הזה, והשני לא מצליח. זה יסוד ראשון שהוא רואה. יסוד שני, אומר פרי הארץ, הוא רואה שמה שהוא מצליח והשני לא מצליח, זה רק בגלל עשיית את השמיים של הקדוש ברוך הוא. זה לא בגלל שהוא יותר טוב מהשני, אלא שהקדוש ברוך הוא לא סייע, ולשני הוא לא סייע בדבר הזה. ואם תשאל למה הוא מסייע לו ולא לא מסייע לשני, אומר בספר פרי הארץ, הוא אומר, זה הסוד שהצדיק לא יודע אף פעם. הוא לא יודע, בעולם הבא כן, אבל בעולם הזה הוא לא יודע. הוא לא יודע למה הקדוש ברוך הוא סייע לו ולא סייע לשני. זה נקרא חוכמה סתימה, זה סתום, זה סוד שלא יודעים. אולי בהמשך קצת נדבר, ניגע בנקודה הזאת, כי יש בזה נקודה מאוד עמוקה. אומר פרי הארץ, וכשהצדיק יודע את שתי הנקודות האלה, שיש לו נפש בהמית כמו לכולם, רק הוא מתגבר, הוא מאיר את הנשמה האלוקית בתוכו, זה דבר אחד. והדבר השני, הוא יודע שזה לא בגלל שמעלה שלו, אלא לא יש סיוע ולשני אין סיוע.
אומר לו פרי ארץ, זה הבן מלך, זה החכם, שאומר לו בן מלך, גם אני תרנגול הודו. הוא לא אומר לו את זה בחיצוניות, לדבר איתו בגובה העיניים, אלא הוא מזהה בתוכו שבאמת יש לו את כל הבחינות של התרנגול הודו, שבאמת יש את כל הבחינות האלה. ואז הוא אומר, ברגע שהצדיק מזהה את זה, הוא יכול לעלות את כל נשמות ישראל. זה הנקודה שהוא יכול לעלות בעצם את כל נשמות ישראל. מכך מה הוא מעלה אותם? למה הנקודה שהוא מעלה אותם? מצד ידיעה, נגיד את הלשון של פרי ארץ, ידיעה באמיתות ליבו ונפשו שאין לו שום מעלה על שום יהודי, בשום נקודה אין לו שום מעלה על שום יהודי. מהידיעה הזאת הוא מעלה את כל נשמות ישראל. זה נקרא, מצד אחד זה נקרא ההתחברות של הצדיק איתנו, ויש בזה עוד, זה מה שנקרא גם דין ערבות. מה זה דין ערבות? כל נשמות ישראל מעורבבים זה בזה, אנחנו מעורבבים, זה הרובד שאנחנו לא מכירים, אבל זה לדעת, כל מעשה טוב שאדם עושה, הוא לא יכול לדעת לכמה אנשים הוא מאיר. יכול להיות שאדם מתחזק כנגד יצרה או צעק מעומק הלב, ועשרת אלפים יהודים באותו שנייה קיבלו הרהורי תשובה מהצעקה שלו. ואז למעשה זה החכם שיש לו את כל המוכיח כראוי, כשהוא מדבר מתוך שתי הנקודות האלה, שהוא יודע, קודם אמרנו באופן כללי, שהוא יודע שגם לא יש מידות לא טובות. פה זה לא רק שהוא יודע שיש לו מידות, אלא הוא יודע שהוא כלול מכל היצרה שיש בעולם. למה? לא בגלל שהוא עשה משהו, אלא בגלל שזה מציאות העולם, נפש בהמית רוצה את כל השיגונות, והצדיק רואה את זה. והנקודה השנייה, שהוא יודע שזה לא מצד מעלה שלו, או איזה הוא מסר את הנפש והשני פושע, לא מצד זה, אלא מצד שהקדוש ברוך הוא מסייע לו ולשני הוא עדיין לא סייע. ברגע שהצדיק יודע את שתי הנקודות האלה, מעצם הידיעה הזאת הוא מאיר לנו, הוא יכול להחזיר אותנו בתשובה. אז קודם כל, דבר ראשון, הוא מאיר לנו כפשוטו. צריך לדעת, ידוע שיש דיבור מהבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אמר, כל אירוע התשובה שיש בעם ישראל, עד שביד משיח תתקנו, זה הכל ממני. ואנחנו מוסיפים, הוא ידע שיש לו כזה, עתיד להיות לו כזה נכד, נין, והבעל שם טוב ידע. והכל בא מכוח הבעל שם טוב, ומכוח רבנו, שיש לנו את האירוע תשובה. ואיך הם מאירים בנו? מכוח החכם, שהוא יודע שהוא גם תרנגול הודו, בכוח. הוא זכה להאיר את הנשמה האלוקית שלו, אבל לא רק לא לעצמו, אלא לכולם. בידיעה הזאת, בעצם העובדה שהוא יודע את הדבר הזה, בזה הוא מאיר את זה, את זה לכולם. וזה גם כלול שהצדיק האמת נקרא גם צדיק האמת וגם נקרא בעל תשובה. ואז שואלים את השאלה, זה דיבור של רבנו, שיש מדרגה ובחינה כזאת. איך צדיק יכול להיות בעל תשובה? למה? כי זה סותר. למה זה סותר? כי צדיק זה אחד שלא חוטא. בעל תשובה זה אחד שחוטא וחוזר בתשובה. חטא וחוזר בתשובה. אז איך יכול להיות איך יכול להיות שזה כלול בשניהם? אלא שהצדיק הוא צדיק מצד זה שהוא לא חוטא. אבל הוא בעל תשובה מצד זה שהוא יודע שמשהו לא עבר עבירות. הוא מזהה בתוכו את כל שורשי העבירות. הוא יודע מה שאני לא, אני לא נפלתי בעבירות כי הקדוש ברוך הוא סייע בידי. ואז הוא כלול מצדיק ומבעל תשובה. השגה נוספת זה הרבי מחב"ד אמר שהשגה נוספת הוא שיש לו זה שהוא יודע שמה שהוא לא חטא זה שהוא יותר גרוע מזה שחוטא. למה? כי זה שחוטא, הקדוש ברוך הוא סומך עליו שבסופו של דבר אפשר לעזור אותו בתשובה. ולצדיק לפעמים מגלים, אם אתה היית חוטא, אתה כבר לא היית יכול לחזור בתשובה. אז לכן שמרו עליך שלא תחטא. אז זה עוד שפלות בתוך שפלות. זה ענבה בתוך ענבה. וזה הבחינה, הרב חב"ד אמר את זה על משה רבנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. שואלים הרבה איך הוא זכה לענבה הזאת. בספר פרי הארץ אומר, מהיסודות שדיברנו עכשיו, משם הוא זכה את הענבה. הוסיף על זה הרבה מחב"ד ואמר שמשה רבנו כידוע ראה את כל הדורות. אז הוא ראה את הדור שלנו, הוא אמר, אני בדור הזה לא הייתי שורד. מהדור שלנו קיבל את הענבה שלו, שלבות הענבה שלו. וזה פלא שכתוב בפרקי אבות דרבי נתן, כתוב בלשון הזאת, כתוב ש 24 מיני מוכי שכין היו בירושלים. עכשיו, מוכי שכין הכוונה מצורעים. זה אי אפשר לדאר את השפלות שיש לאדם מצורע.
קודם כל, כל הגוף שלו מלא פצעים. דבר שני, הפצעים גם אין להם ריח טוב. רוצים ריח לא טוב. דבר שלישי, היו צריכים להיות מחוץ לעיר. בירושלים, היו צריכים לצאת מחוץ לחומות ירושלים. דבר רביעי, כל מי שמתקרב למצורע, היה צריך, המצורע, מצווה מהתורה, להכריז, אני תמה, אני תמה, אל תתקרבו אליי. היה צריך אם נחשוב רגע, מאדם היה ככה, 3-4 חודשים, עובר את המציאות הזאת, אין שפלות יותר גדולה מזאת. זה תחושה נוראה ואיומה בדבר הזה. אסור לו לבוא אל הבית שלו, אסור לו להיות עם המשפחה שלו, לא עם החברים שלו. היום יש אפשר אולי דרך הפלאפונים, היה אפשר ליצור קשר, אבל אז לא היה עוד פלאפונים, אדם היה לבד. מקסימום 50 מטר ממנו היה מצורע, שהיום לפעמים צועקים אחד לשני. אין לו מתקרבים. ואם מתקרבים אליו, הוא צועק, אני תמה, אני תמה, אל תתקרבו אליי. אפשר לתאר את השפלות שאדם מרגיש במציאות הזאת. כתוב בפרקי אבות דרבי נתן, 24 מיני מוכי שכין היו בירושלים, ודעתו של משה רבנו שפלה מכולם. כמה שיש לו, היה להם שפלות, למשה רבנו יש יותר מכולם. ממה? ממה משה רבנו קיבל כזאת שפלות? מה יכול לתת לו כזאת תחושה? זה פרי הארץ אומר, שיראו לו את כל האפשרויות של הנפש הבהמית שיש בעולם, ואמרו לו, תדע לך, אם לא היינו שומרים עליך, אתה היית הכי גרוע בעולם. ככה יראו את זה למשה רבנו. ושם, הקדוש ברוך הוא מעיד על משה רבנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. אז זה, כל זה, זה כלול בעצם בכל המוכיח כראוי. וצריך לדעת, אומנם הדברים שאמרנו, זה כתוב בספרי החסידות, מהבעל שם טוב, מפרי הארץ, מרבנו, אבל למעשה, צריך לדעת שזה ככה היה מבריאת העולם. וככה דרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את כל הצדיקים. זה לא רק לדור שלנו בספרי החסידות. ככה הקדוש ברוך הוא הנהיג. ברגע שהצדיקים היו צריכים לזכך את עצמם, רואים שהקדוש ברוך הוא העביר אותם את המציאויות האלה והראה להם שאם הוא לא שומר עליהם, הם יהיו החוטאים הכי גדולים בעולם. וגדולי גדולי הצדיקים עברו את הדבר הזה. לדוגמה, דוד המלך, כתוב בגמרא במסכת מגילה, שדוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה, לא את בת שבע, היא לא הייתה אשת איש. היה מקרה לפני בת שבע, זה אביגיל, שהייתה גם אשת איש, גם הייתה אסורה מצד דיני טהרה, והוא טבע אותה, טבע את אביגיל לדבר עבירה. מישהו יכול להבין מי זה דוד המלך, רגל רביעית של המרכבה, מלכה משיחה, שבסעודתו של לוויתן, הוא זה שיברך, לי נאה ולי יאה לברך. איך יכול להיות שצדיק הזה הגיע למציאות בכלל, שהוא טבע אשת איש לדבר עבירה? זה היום, זה כל יהודי מרגיש שאתה במקום הזה, לא להתקרב למקום הזה. זה אפילו בעל התוות הכי גדול. איך הוא הגיע למצב הזה? אבל באמת, בשביל להיות, כדי להיות החכם שיכול לרדת מתחת לשולחן ולהגיד לכל הדורות, גם אני תרנגולות, הוא היה צריך לעבור את הדבר הזה. ולכן הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה זה תשובה ליחיד? להאיר, הוא הבחינה של החכם שמאיר בכל נשמות ישראל אור של תשובה, ורואים את זה בתהילים, בתיקון הכללי, בתהילים, אנחנו רואים את הנקודה הזאת. זה לא בא מזה שדוד המלך ישב רגל על רגל ואמר, גם לי יש יצרה. זה לא מספיק הדבר הזה. זה, כדי להאיר לנשמות ישראל צריך לעבור כאלה ניסיונות, כאלה קשיים, כאלה התמודדויות, עד שהוא מרגיש את זה בעומק הנפש, ואז הצדיק יכול להאיר לנו את הנקודה הזאת. אז כל זה, זה בחינת כל המוכיח כראוי. וכמו שאמרנו קודם, היום בדורות שלנו, עיקר למעשה מקיימים את מצוות תוכחה, זה על ידי שיחות חברים. שיחות חברים, אף אחד מאיתנו לא המשגיח הרוחני של אף אחד, אנחנו לא הרבנים של אף אחד, צריך לדעת. עכשיו זה עניין, התיקון זה בחינה של שיחות חברים. מה זה השיחות חברים? כולנו באותו סירה, כולנו באותו בעיה. ביום ראשון, רובן, יש לו ירידה רוחנית, שמעון קצת יותר חזק, הוא מאיר לו. ביום שני זה מתהפך. על ידי זה נמשך שפע רוחני מאוד מאוד גדול, וסייעתא דשמיא מאוד גדול. קודם כל אנחנו קיימים על ידי זה מצוות תוכחה. בבחינה הזאת אנחנו קיימים מצוות תוכחה. דבר נוסף, ברגע שחברים מדברים בבחינה הזאת,
אז נפתחים שערים מיוחדים בשמיים של סיוע לנקודה הזאת. לכן אחד העצות של הדור שלנו זה הנקודה הזאת של הנקודה של שיחות חברים בדורות שלנו. לפני, אני חושב שכבר עברו שנים, סיפרתי את הסיפור, מעשה שהיה לפני בערך, למעשה לא, יותר מ-30 שנה, חבר ידיד שלי לקח אותי לבקר איזה יהודי באמת חשוב, עובד השם מאוד גדול בירושלים, ואז אותו יהודי, קוראים לו הרב פרוש, זה שביקרנו אותו, ואז הוא סיפר לנו סיפור, הוא היה תלמיד של רב אושר, רב אושר היה אחד הצדיקים בירושלים בדור הקודם, והוא סיפר שפעם אחד הוא הלך ביחד להתבודד עם רב אושר, בדרך אגב הוא סיפר לנו שרב אושר נתן לו, הוא שאל את רב אושר מה התיקון שלו, הוא היה חסיד שלו, תלמיד שלו, אז רב אושר אמר לו שהתיקון שלו זה שעתיים התבודדות כל יום, שעה אחת ביום, שעה אחת בלילה. הוא אומר במשך הרבה שנים קיימתי את השעתיים התבודדות. ואז יום אחד הוא הלך להתבודד עם רב אושר ועם עוד חבר, ובמקום להתבודד, אותו יהודי שדיבר איתנו, עם החבר שלו, עשה איתו שיחת חברים. וכשרב אושר הלך להתבודד ביער, כשהוא חזר, הוא אמר לו, מה עשיתם? לא היה להם נעים. אז הוא אמר לו, רב אושר אמר לו, הם אמרו לרב אושר, ככה באי נעימות, הם אמרו, שכחנו את עצמנו ועשינו שיחת חברים. אז הוא אמר, אמר להם ככה, הוא אמר, תדעו לכם, עשיתם רעש גדול בשמיים בשיחת חברים הזאת. ו... בשיחת חברים אדם יכול לקבל יותר מה שהוא יקבל בשיחה עם הצדיק. ככה הוא אמר להם את זה. זה הוא סיפר לי לפני למעלה מ-30 שנה. והרבה שנים היה לי קשה. בסדר. המעלה של שיחת חברים אנחנו מבינים. אבל איך יכול להיות שאדם מדבר עם חבר שלו יכול לקבל יותר ממה שהוא מקבל מהצדיק? לכאורה זה קשה הדבר הזה. אחרי הכל הצדיק הוא זה שמאיר לנו את נקודות האמת, את העצות של האמת. אבל לפני כמה שנים ראיתי תורה של רבי צדוק הכהן מלובלין, ששם יש הסבר לדבר, וזה הסבר נפלא מאוד. ברגע ששתי חברים מדברים שיחת באמת, מה זה באמת? לפי מה שדיברנו. לא עכשיו, לא שרובן מרגיש שהוא המשגיח הרוחני של שמעון. רובן בא לשמעון ואומר, שמעון, אני ואתה באותו סירה. אז פעם זה מספר לרובן, מספר לשמעון, פעם שמעון מספר זה הכל שיחות חברים, אנחנו ביחד. אנחנו מתבררים בדור הזה ביחד. אז אומר רבי צדוק דבר נפלא מאוד. אם שתי חברים מדברים בצורה כזאת, כל הדיבורים שמדברים, הנשמה של הצדיק עכשיו מתעברת בהם ומגלה להם את כל הדברים האלה. ומה שהצדיק מגלה באופן כזה, זה יותר גדול ממה שהצדיק יכול לגלות לאדם כשזה בהתגליה. זאת אומרת, בכל דבר שמושפע לאדם בהתקסיה, בדרך נסתרת, אפשר לגלות לו הרבה יותר ממה שמגלים לאדם בהתגליה. מה שהצדיק יכול לגלות לאדם בשביל שהוא ידבר איתו, זה לא כמו שהנשמה של הצדיק תאיר בו. בתי הוא אדם זוכה שהנשמה של הצדיק תאיר בו, שהוא מדבר עם החברים שלו שיחת חברים. כשמדברים ביחד בענייני אמונה, הרבה פעמים מרגישים את זה, ברוך השם, הרבה פעמים מרגישים את זה. שתי חברים מדברים, וזה אנשים אמרו לי, זה כמה פעמים אמרו לי את זה, חבל שלא הקלטתי את עצמי, לא יודעת שיש להם, אני בכלל לא יודע את הדברים האלה, אני לא יודע בכלל איפה דיברתי. אמרתי לו, אתה לא דיברת. אמרו, לא, אבל אני זוכר שהשפתיים שלי זזו. אמרתי לו, כן, אתה היית כלי הדיבור. המדבר זה היה הצדיק שדיבר דרכך. זה נקרא שהצדיק מתעבר בנו. אז זה למעשה העיקר העניין של המצווה של התוכחה. בנקודה הזאת יש יסוד מאוד גדול בעניין, בדבר הזה. מובא, החידה ועוד כותבים את הבחינה הזאת, שלמעשה כל דור ודור יש לו את דרכי התשובה שלו, התיקוני התשובה שלו וגם העצות. זה לא דומה הדור שלנו למה שהיה בדורות הקודמים. מדוע? כי הנשמות שבאות לעולם, בכל דור באים נשמות שיש להם שייכות, יש להם קשר. נכון שגם בתוך הדור אחד שונה מהשני, אבל יש כלליות ויש פרטיות.
והדברים הם מאוד מאוד משתנים. הדברים הם מאוד, כי הנשמות משתנות, אז לכן גם כל דרכי התשובה, העצות, ההבנה, ההסתכלות, גם כן משתנים כפי שינוי הנשמות. בדרך אגב, גם כתוב בספרים הקדושים, עוד יסוד, גם שאנחנו רואים שהעולם משתנה. העולם, אפילו הטכנולוגיה, המדע, המכשירים, אז גם רבי נתן כותב את זה בלקוטי הלכות, ובעוד ספרים זה כתוב, זה הכל משתנה לפי מה שנשמות ישראל צריכות לעבור ולהתברר. אם אנחנו רואים שינויים טכנולוגיים מאוד גדולים, שקרו באמת, מי שיודע, בעשרות שנים האחרונות, קרו פה שינויים של מאות ואלפי שנים. לחשוב שלפני 30 שנה לא היה לנו אינטרנט. זה אי אפשר לתאר את הקפיצה הטכנולוגית. 30 שנה האחרונות ביחס למה שהיה בהיסטוריה זה בערך בין 1500 ל-2000 שנה של שינויים. זה ב-30 שנה. אנחנו רואים פה תהליך שאנחנו נמצאים בתוכו, אז אנחנו לא יכולים להתבונן בזה. אבל זה הוא תהליך מאוד מאוד עוצמתי. אז אומר רבי נתן ועוד ספרים קדושים כותבים, כל זה, למה הקדוש ברוך הוא גילה את זה? אנחנו לא יודעים בדיוק למה, רק את העניין הכלי אנחנו יודעים. כי נשמות ישראל, בשביל תיקונם צריכים את הדבר הזה. זאת אומרת, פייסבוק זה רק בשביל זה, בשבילנו. איך זה מתקן אותנו? אנחנו לא יודעים. זה מתקן אותנו. אמרנו, סברה, מה זה פייסבוק בעצם? מה זה המילים האלה, פייסבוק? פייס זה פנים. בוק זה ספר, זה ספר הפנים. אולי זה קשור לחוכמה, ספר זה חוכמה, פנים זה פנימיות, אולי עכשיו מגלים לנו שהחוכמה הפנימית של העולם מתגלית, אז זה בא ירד בשם הזה של פייסבוק. לא יודע, צריך לבדוק בכל דבר. החברה, איך קוראים לחברה הראשונה בכל העניין של המחשבים? לא, לפני זה. Windows, אבל אפל זה הייתה אפל, אפל זה היה החברה הראשונה. מה זה אפל? תפוח, שהסימן שלהם היה תפוח נגוס, מה זה? לגלות לנו שעכשיו מתקנים את החטא של אדם הראשון, לכן זה ירד לעולם. ביום אחד אנחנו נראה שהכל זה בעצם מתנהג על פי היסודות האלה. נראה את זה בצורה מאוד ברורה הנקודה הזאת. ולכן בדור שלנו יש בחינות חדשות שלא היו בדורות הקודמים. אחד הדברים שאפשר גם לראות את זה, מי שיצא לו לראות את הספר מורה נבוכים של הרמב״ם ועוד ספרים שמדברים, ולכאורה האדם שואל את עצמו, אומנם יש פרקים מאוד מעניינים במורה נבוכים, אבל יש פרקים שהרמב״ם עונה על כל מיני קושיות פילוסופיות ורעיונות, אדם שואל את עצמו, ושמע, הרמב״ם בכלל יטריח את עצמו לכתוב את זה. את מי זה מעניין? שאלות פילוסופיות. אנחנו מוטרדים משאלות פילוסופיות? אנחנו מוטרדים שהבמבה תהיה בדיוק עם הטעימה לנו, כמו שהם הבטיחו שזה תהיה. שבקפה יהיה בדיוק הסוכר. מי מעניין אותו עכשיו? אתם מכירים מישהו? אתם מכירים איזה, יש לכם איזה חבר שיש לו, הוא לא רגוע בגלל איזה שאלות פילוסופיות? את מי זה מעניין? בשביל הרמב״ם בכלל טרח לענות. אבל התשובה היא שבדורו של הרמב״ם הם באמת היו מוטרדים משאלות פילוסופיות. זה שינוי הדורות כל כך גדול שאנחנו בכלל אפילו לא מבינים בכלל לא לישון בלילה או לעשות כל מיני מעשים בגלל איזה קושייה בפילוסופיה. מה אכפת לנו בכלל מהקושיות האלה? אנחנו בכלל מבינים מה הם מדברים בין כה וכה בספרים האלה. אז זה דוגמה לשינוי הגדול. לא מבינים כלום. כן, אמרתי את זה למישהו, אמר לי, עוד רבע שעה, מה יהיה איתי? אני לא יודע. אכפת לי משאלות פילוסופיות, אני מנסה לשרוד את השעתיים הקרובות, אני אפילו יותר לא משעתיים לא מסתכל. אז זה שינוי, זה שינוי בהנהגת העולם, הדבר הזה. לכן צריך שתהיה תורה שמתגלית אל המקום שלנו. וזה העניין של צדיק האמת. הצדיק האמת, כמו שאמרנו קודם, המוכיח הקרוי, צריך לחוות את החוויה שלנו, ומתוך שהוא חווה את החוויה, שהוא מרגיש בעצם את המציאות שלנו, לא מתגלית התורה והעצות ששייכות לדור שלנו, למציאות שלנו. לכן, הרבנו אמר שכל עולם יהיו ברסלב, הוא לא התכוון שלא יהיו חסידויות אחרות, וזה לא באים להפקיע שאר החסידויות. למה זה? הם צדיקים, אנשים טובים, למה שלא יהיו חסידויות? הכוונה שהדעת של רבנו תהיה מוכרחת להתפשט בכל הקהילות, בכל הנשמות. כי רבנו, מצד העבודה שלו, הוא כבר העיר את הבחינה עד ביאת משיח צדקנו. לכן רבנו אמר כל העולם יהיו ברסלב. מצד העצות והדעת וההבנה, כולם יצטרכו לקבל את הנקודה הזאת.
קצת נתבונן מה העניין של שהרבנו העיר בעולם. באמת זה נכון שזה התחיל מלפני רבנו, ורבנו זה לא היה הראשון שהתחיל, למעשה זה כבר התחיל מרבנו האר"י הקדוש, אחר כך בתקופת הבעל שם טוב, הרמח"ל, האור החיים הקדוש ועוד צדיקים, זה המשיך לעיר. רבנו זה מבחינת חתימת הספר, חתימת הספר של הספר המידות, ליקוטי עצות, כל מה שאנחנו צריכים להאמין בשבילנו. יש רמז לעניין הזה שבפרשת השבוע שקראנו בשבת, והיה עקב תשמעון אל המשפטים אשר אני נותן לפניכם. יש המפרשים שואלים פה שתי שאלות על התחילת הפרשה. דבר ראשון, למה כתוב בלשון והיה עקב? למה? כי מה זה והיה עקב? אפשר להגיד זה במילה אחת יותר קצרה, אם תשמעון. זאת אותה משמעות, אם בחוקותיי תלכו. התורה משתמשת במילה אם. למה צריך לאריכות לשון והיה עקב? דבר, השאלה השנייה, כמו ששואלים, זה למה כתוב בעצם והיה עקב תשמעון? בתורה כתוב תשמעון עם נון סופית. לכאורה מה היה צריך להיות כתוב? תשמעו. למה תשמעון עם נון סופית? מכיוון שאנחנו יודעים שאין דבר מיותר בתורה, ובוודאי שהמפרשים, חז"ל או המפרשים, שואלים את השאלות האלה, זה לעורר אותנו להבין שיש פה דברים עמוקים יותר, דברים נסתרים. ובאמת, הרבה מאוד דרשות, חז"ל כבר במדרש רבה, והמפרשים מביאים הרבה דרשות על העניין הזה, למה היה כתוב בלשון הזאת והיה עקב תשמעון. בעוד מובא, בתוך אחד הרמזים זה, קודם כל והיה עקב, זה מדבר על העקבת הדה משיכה. זה יסוד ראשון. דבר נוסף, עקב תשמעון, את המילה תשמעון זה תשמעו, למה תשמעו? לנון הסופית. יש סוד בנון הסופית שצריך לשמוע אותה. בספרים מובא מה מרמז את האות הנון הסופית, מה זה מרמז? בכלליות יש שלוש דרגות, שלוש בחינות שהתורה, חוכמת התורה מתגלית אלינו. שאפשר לגלות את זה בשלוש בחינות. הבחינה הראשונה של התגלות התורה, זה נקרא החוכמה דילאילה או תורה דילאילה. כלומר, זה החוכמה העליונה. מה שאנחנו יכולים להבין, אנחנו לא מכירים את זה, בעזרת השם נכיר את זה, יבוא משיח צדקנו, נלמד את התורה הזאת, אבל הבעל הלשע שבו בחלמה כותב שהחוכמה דילאילה, הכוונה לתורת העולמות הרוחניים שמופשטים מהעולם הזה. זה לומדים על ספירות, על כוונות, על ייחודים, יש אין סוף ללמוד בזה. זה אין סוף חוכמה ואין סוף תורה יש בבחינה הזאת, רק בדורות שלנו אנחנו קצת רחוקים מהדבר הזה. לא, פשוט אפשר ללמוד את זה, אבל בבחינה מסוימת. לעתיד לבוא, זה ייפתחו השערים של החוכמה הזאת, ואז אנחנו רואים שזה תורה אינסופית. יש בזה עבודה, יש בזה תפילה, יש בזה מצוות, יש בזה כוונות. יש הרבה מה לעשות עם זה, הרבה ללמוד והרבה מה לעשות עם זה. זה בחינה של תורה שבעיקר היא שייכת או לצדיקים מאוד גדולים בעולם הזה, ולגן עדן. לגן עדן, ובעזרת השם, בשלב מסוים כולנו נהיה שם. זה תורה אחת, מדרגה אחת של התורה. התגלות החוכמה. ההתגלות השנייה, וזה נרמז באות יוד. לכן האות יוד היא קטנה, כי ההתגלות של התורה הזאת היא קטנה בעולם הזה. לכן האות יוד מרמזת על זה. יש בחינה נוספת, שזה בעיקר התורה שאנחנו לומדים, שזה התורה שבכתב והתורה שבעל פה, שזה נקרא, מה שאנחנו לומדים, הלכות, גמרא, מדרשים וכן הלאה, זה מה ששייך לנו להבין ולדעת, וזה גם מלמד אותנו איך אנחנו צריכים להתנהג בעולם הזה. כי שם אנחנו לומדים. ההלכות מלמדים אותנו. מתי כניסת שבת, מה עושים בכניסת שבת, איך מניחים תפילין, איך כותבים תפילין. זאת אומרת, זה דברים הלכה למעשה שקשורים למציאות שלנו ולעולם שלנו. וזה נרמז באות וב. לכן, מכיוון שהתורה, התורה שבעל פה, שזה ההלכות, המצוות, המדרשים, זה נמשך מהתורה דילאילה. זאת אומרת, לעתיד לבוא גם נבין איך מצווה, שיש פשט במצווה הזאת, בכניסת שבת עושים קידוש.
זה הלכה, כולנו מבינים את ה... זה לא קשה להבין את זה, צריך לעשות קידוש בכניסת שבת, אבל לעתיד לבוא נבין את כל הסודות של הקידוש. פתאום אנחנו נראה, קידוש זה לא דבר פשוט, זה פה בעולם הזה עולמות, אין סוף עולמות עומדים על קידוש שאדם עושה בעולם הזה. אדם מניח תפילין, העולמות עומדים על הנקודה הזאת של התפילין. היום אנחנו לא רואים את הקשר, היום אנחנו לומדים בפשטות את ההלכות של שבת, ההלכות של תפילין וכן הלאה. כל דבר, התורה הזאת זה נקרא ההמשכה, זה הזוהר הקדוש אומר, זה ההמשכה של החוכמה העליונה לעולמנו. לכן זה נרמז באות וו, שמהי אות וו, אומר הזוהר הקדוש, מהי אות וו? יוד שמעריכים לה את הרגל. ככה כתוב בזוהר הקדוש. לכאורה, זה בפשט, זה לא מובן. הזוהר צריך להגיד לנו שמה זה וו? להעריך את הרגל של היוד? כל ילד בכיתה א' ב' כבר יודע את זה. תיקח יוד, תעריך לה את הרגל, מה תקבל? וו, מה הזוהר צריך להגיד לנו את זה? בעת הדבר הזה. אלא כמה שהזוהר התכוון לרמוז על הפנימיות של המושג של היוד והוו, של הקשר בין החוכמה דיל אלה לבין הקשר לחוכמה דיל תתה. אז למעשה, האות וו מרמזת על הבחינה השנייה של התגלות החוכמה והתורה של הקדוש ברוך הוא אלינו, שזה בעצם הדרך אשר ילכו בה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם, בעולם הזה. אבל יש עוד בחינה. זה כמו שאומרים, זה תורה לאנשים מן השורה. מן השורה. קצת בריאים בנפשם, קצת נורמליים, אז אומרים להם מה לעשות. אבל מה לעשות שהדור שלנו, שזה עניין העקבית הדמשיכה, זה העניין של העקביים, ירד מתחת לשורה. מתחת לשורה זה הכוונה שיגונות, שיש בתוכנו שיגונות. זה לא צריך להאריך בזה, כל אחד יודע את השיגונות שיש בדור שלנו, בין מה שאנחנו עוברים ובין מה שאנחנו פוגשים. אז יש הרבה שיגונות, ואז יש הרבה פעמים בחינה שאומרים לבן אדם צריך לעשות באות ו', בתורה של האות ו', הכוונה בפשט התורה, בהלכות, צריך לעשות א', ב', ג', ד'. זה בעניין מסוים, זה המסכה. בא בן אדם אומר, אני מאמין בזה, אני רוצה לעשות את זה, אבל אני לא יכול לעשות את זה. מה נגיד לו במצב הזה? לכן צריך להמשיך את החוכמה של התורה, צריך להמשיך אותה מתחת לשורה. וזה האות נון הסופית. האות נון הסופית מרמזת על המשכה של התורה מתחת לשורה. זה אלינו. זה לעקבת הדמשיכה. לכן גם העקביים, מקום נמוך, והאות נון יורדת עד למקום שלנו כדי לתת לנו עצות ודעת והבנה מה עושים במצב שאני מאמין שצריך לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה, אבל אני לא יכול לעשות את זה. ולא יכול לעשות את זה, זה לא פשוט, זה לא שמישהו שם רק קשר אותנו שאנחנו לא יכולים. אלא למעשה לא יכול לעשות את זה, זה עולמות רגשיים, בלב שלנו עולמות שלמים של שיגונות. זה כל שנייה זה משתנה. ב-8 בבוקר אדם רוצה להיות, הוא סיכם עם רבי שמעון בר יוחאי שהוא ורבי שמעון מתקנים את העולם, ב-9 הוא רוצה לנסוע לתאילנד, ב-10 הוא החליט לחכות בארץ, ב-11 הוא אמר לו אני לא נוסע לתאילנד, יש שם יותר מדי פריצות, אבל יש יערות בנפל. זה מקרה שהיה יהודי לפני כמה זמן, בא ואמר לי, הוא הראה לי גם תמונה, הוא הוציא מאחד לא יודע הסרטים, לא יודע, הוציא איזו תמונה של נפל, כמו אני, אתה רואה, זה יער בנפל, באמת מקום, בתמונה זה נראה באמת איזה מעין גן עדן. הוא אומר, אני נוסע לשם, אני הולך לגור שם ביער, אני אתן לך את המספר טלפון שלי, אם שמעת שהמשיח מגיע, תתקשר אליי, אני חוזר לארץ. עד אז לא רוצה להכיר את העולם. זה ב-12, אדם רוצה לנסוע לנפל. זה כל שנייה משתנה. זאת אומרת, זה תהפוכות נפש מאוד מאוד גדולות. זה הבחינה של העקבת הזה משיחה. ולהדריך אותנו, פה במקום הזה, זה כבר צריך תורה שיורדת ומבינה אותנו במקום הזה, ותיתן לנו עצות הלכה למעשה. מה יעשה האדם כשהוא לא יכול לעשות? וזה מצוי, כל אחד יש לו את הבחינות שלו, אבל זה מצוי שהרבה פעמים אדם אומר, אני היצר הרע, הבלבול, הרגשות שלי יותר חזקים ממני, אני לא יכול לקיים את זה לחלל הזה. מה עושים במצב הזה? זה נקרא אות נון שיורדת עד למטה, עד מתחת לשורה. למעשה, קצת להתבונן בעניין הזה, מה זה אומר לנו הלכה למעשה, הדבר הזה, זה צריך לדעת יסוד גדול, יסוד מאוד גדול בנקודה הזאת. האות וו, האות יוד מלמד אותנו סודות. זה ייחודים, כוונות, זה סודות. זה כרגע אמרנו, זה לא שייך לנו. האות וו אומרת לנו בעצם מה צריך לעשות הלכה למעשה.
איך להניח תפילין, איך לכתוב תפילין, איך להכין, תלית, שבת, וכן הלאה. בכל דבר ודבר היא אומרת לנו מה לעשות. אז למעשה, האות ו' אומרת לנו את הדרך אשר ילכו בה. באמת, את ההלכה למעשה, מה צריך לעשות. האות נ' מלמדת אותנו איך להסתכל נכון על כל מה שעובר עלינו. שזה יסוד מאוד מאוד גדול. אנחנו מקווים, בעזרת השם, שנזכה לנסוע בראש השנה לרבנו. ועכשיו, צריך הרבה הכנה, נדבר על זה, אבל לאן אנחנו נוסעים בעצם? בסדר, אפשר להגדיר את זה, עיר באוקראינה, וכן הלאה, עכשיו היא במלחמה, יש לזה הגדרות, זה חיצוני. מה הפנימיות? לאן אנחנו נוסעים בנקודה הפנימית? אז צריך לדעת שאנחנו נוסעים למעשה למכון אופטיקה הכי גדול בעולם. רבנו זה האופטיקאי הכי גדול שיש בעולם. זה, אם מישהו שואל מה המקצוע של רבנו, מה הוא עוסק, רבנו עוסק באופטיקה. אם שאלו לך מה זה צדיק האמת, תגיד אופטיקאי. אנחנו נוסעים לשם בעצם לקבל את המשקפיים הכי נכונות, הכי מדויקות, הכי מתאימות לנו, איך להסתכל נכון על החיים. זה היסוד הראשון של, למעשה של הצדיק האמת. הוא מלמד אותנו להסתכל נכון. כי אם לא נדע איך להסתכל נכון, אנחנו יכולים לצאת מדעתנו. למה? כי אדם יודע, מתחיל להבין, יש טוב ויש רע. יש אור, יש חושך, יש מותר, יש אסור. יש קדוש וטהור ויש פסול וטמא. אדם לומד, מתחיל ללמוד את זה. והיצר הרבה פעמים גם עוזר לנו ללמוד את זה. הוא סך הכל אוהב לפעמים לעזור לנו ללמוד את זה. אחרי חודש הוא מחכה בפינה, מכשיל אותנו איזה כישלון, ואז הוא אומר לבן אדם, נו, עכשיו תראה איפה אתה נמצא. תראה מי אתה ומה אתה. זה לבת היפה חודש ימים, טוב מאוד, לפחות אתה אדם אמיתי. באמת, הוא יודע, יש לו תורות. בליקוטי סמך מם יש תורות של ירוש ועצבות, הרבה הרבה תורות יש שם. הנחש היה ערום מכל חיית השדה. הערמומיות שלו בזה היא מאוד גדולה. אם לא ילמדו אותנו איך להסתכל נכון על המציאות, אנחנו לא נוכל להחזיק מעמד בזה. אמרנו פעם ש... אם רבנו לא היה מתקן לנו את המשקפיים, מה היה קורה בעולם? איך היה נראה פני העולם? אתה יודע, אנשים אומרים, אילו לא היה קורה, איך היה המצב? אז גם אנחנו עושים את זה, גם בברסלב עושים את זה. אם רבנו לא היה בעולם, מה היה קורה? אז קודם כל, באופן כללי יש את הסטיקר. לולי רבנו רחת עלינו. זה קודם כל, זה בכלליות, זה הכותרת הכללית. בהלכה למעשה, אז ישבו חכמים ודנו בסוגיה הזאת והגיעו למסקנה שהעולם היה מתחלק לשלוש כיתות, שלוש קבוצות. היה קבוצה הראשונה הייתה עומדת בתור באזריאלי לעלות בבעלית עד לקומה העליונה ולקפוץ. זה הקבוצה הראשונה. הקבוצה השנייה, אמרו לי שזה אלה שגרים באזור בת ים, הם שייכים לקבוצה השנייה. היו לוקחים את הגדר של הברבנל ומקיפים את כל גוש דד. מאשפיזים, כל הדור היה מתאשפז. הקבוצה השלישית הייתה מעדיפה דרך אחרת, לנסוע לאיזה מקום בעולם, להכין כמות של חומרים מטשטשים, זה נקרא מקעי רגשות, שלא להרגיש כלום, להיכנס לאיזה בועה, עזוב אותי מהעולם, תודיע לי כשהמשיח מגיע. לא רוצה להכיר. זה היה שלוש קבוצות. וכל זה למה? בגלל שלא היינו יודעים איך להסתכל נכון על כל מה שעובר עלינו. הנקודה הזאת של ההסתכלות הנכונה היא כל כך יסודית וכל כך חשובה, שבמעשה זה כל הבסיס. אם אדם לא לומד להסתכל נכון, אין תקווה. וכשלא מסתכלים נכון, אין תקווה. כשמסתכלים נכון, יש את כל התקווה שבעולם. זה הכל הפוך. ופה יש יסוד מאוד גדול. כי מתי בעצם היצר מכניס בנו את החלישות של הדעת, חלישות של הרגש שלנו. מתי הוא מצליח להחליש אותנו? שאנחנו לא מצליחים להתנהג כמו שהיינו רוצים להתנהג. או פה זה הנקודה הכי קשה. אדם כבר יודע מה האמת, מה השקר, מה טוב, והוא לא מצליח להיות במקום הזה, בנקודה הזאת. פה יש תורות מיוחדות בליקוטי סמך מם, תורות מיוחדות איך הוא מלמד אותנו להסתכל. את כל הייאוש והדיכאון של העולם הוא מכניס בנו בנקודה הזאת. דבר נוסף, שאדם רואה דברים לא נעימים, לא טובים שקורים סביבו, או בחברה שלו, או במשפחה שלו, או זה, ואז מתחילים לחשוב מה הולך פה. והיצר מה היה עושה? מה הוא עושה? לא, מה היה עושה? זה לא באהבה מינה מה הוא היה עושה. מה הוא עושה? מה עושה? זה כתוב בפרשת
בפרשת בו, ספר שמות פרשת בו, וימש חושך. הוא היה מחשיך לנו את החיים בצורה כזאת שכבר לא היינו יכולים לנשום מרוב חושך. כי בחושך יש דרגות, כתוב במכת חושך, שלושה ימים ראשונים, שלושה ימים שניים. הוא היה עושה לחושך כזאת ממשות, כי הוא מאוד אוהב יהודי, אבל שיהיה בחשיכה, שיהיה בדיכאון, שיהיה בעצבות, ולא יראה שום תקווה. זה צריך לתקן את זה, ואי אפשר לתקן את זה רק על ידי המשקפיים והדעת של רבנו. זה התיקון, המשקפיים והדעת של רבנו, זה התיקון לימש חושך. אמרנו את זה כמה פעמים, אבל אם מישהו יוצא לו לשמוע מהדורות חדשות, לא שיש, אין מצווה ואין עניין, אבל אם קורה שאדם רוצה קצת להשיח את דעתו, שומע חדשות, או בכלל זה, וכל דבר שהם... או שעושים צחוק ועוללות, אבל אם כביכול הם מדברים על דברים רציניים, תשימו להם מה הם עושים. אומני ציורי החושך. כל דבר הם מודיעים בחרדתיות, עכשיו כבר אפילו באוזון, יש שחור, יש כוכב, צריך לפוצץ את כדור הארץ, וגם בכלל יש בעיה, יש בעיה, יש עכשיו התגברות הקרינה, קולטים את זה בכדור הארץ שיש התגברות הקרינה, זה סיפור רציני. יש דאגה בלב המדענים מה יקרה בהתגברות הקרינה. מתי מדובר שאנחנו, זה ישפיע עלינו לעוד 15 מיליון שנה? יש דמיון, יש מידע יותר גדול מזה. אנשים דואגים, עכשיו הם מודאגים ממה שיהיה עוד 15 מיליון שנה. כשראיתי את המאמר הזה, אז אמרתי, לא על עצמו יצא ללמד, אלא על הכלל יצא ללמד. איך כמה דברים דמיוניים עושים, מכניסים חרדות, חששות, פחדים. כן יש חור באוזון, אין חור באוזון, זה ספק. אי אפשר לדעת אם עובדים עלינו או באמת. יכול להיות שזה אמת. אבל באמת, מישהו מוטרד עכשיו, יש איזה מהלך על התמודדות עם החור באוזון. אולי יצרו אוזון פה, יעלו את זה לשם. זה לא רחוק מפה. האוזון זה בערך 20 קילומטר גובה, משהו כזה, לא קצת יותר. אבל זה לא כל כך גבוה. שיהיו מטוסים, יטוסו לשם, יפזרו אוזון. זה. מה זה? זה הכל דמיונות של דאגות. זה הכל דמיונות של דאגות כדי להכניס אותנו לחשיכה נפשית. וזה... היצר הרע זה החור באוזון. הנקודה שלנו זה העניין של הצדיק, שהוא מלמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. נגיד נקודה אחת של העניין הזה. תביאו מחילה, אתה קמת הפוך וזה עובר עליי? אז זה אהבת ישראל? תקשיב לשאלה חלק הראשון. אז למעשה התורה של הנון הסופית זה התורה שמלמדת אותנו גם איך להסתכל נכון על הדברים, והחלק השני זה גם מה הצעה הלכה למעשה, איך מתבוננים. הדבר, היסוד, בכללות, בעזרת השם נדבר על זה, אבל באופן כללי, דבר ראשון צריך לדעת, אנחנו לא מבינים כלום, אין לנו שום מושג, רק צריך כל הזמן לזכור דבר אחד, גם מה שנראה בעיניים שלנו, שזה החורבן הכי גדול, ההרס הכי גדול, זה רק רפואות וישועות. כל הזמן להתחבר עם הנקודה הזאת. אבל איך זה יכול להיות? בסדר, יבוא יום אחד, יסבירו לנו איך זה יכול להיות. איך יכול להיות שאנחנו רואים את המציאות כל כך חשוכה, כל כך הכל נחרב, הכל נהרס, לא דווקא בכלל. לפעמים אדם עובר באופן פרטי, משהו במשפחה, בפרנסה, בבית, לא משנה. רואה פה, זה החורבן הכי גדול. וצריך לדעת, נראה לך שזה החורבן הכי גדול? עכשיו תתחזק דווקא לדעת שזה הדבר הכי טוב שקורה. איך זה מסתדר? אנחנו לא אמורים לדעת איך זה מסתדר. אנחנו, הייתי, לפני כמה ימים, הייתי איזה חידוש תורה של רבנו ארי, בספר שנקרא שער הפסוקים, על ספר איוב, הוא כתב שם הדבר נורא. כתוב, שבשעה שהיה לי יעקב אבינו המעשה עם דינה,
חמור בן שכם לקח אותה בעל כורחה, היא הייתה גם צעירה, הבת של יעקב אבינו, זה המקום הכי קדוש בעולם, וכזה מעשה. אז כתוב, מה יעקב אבינו עשה? החריש. כתוב בתורה, יעקב אבינו לא עשה שום דבר, החריש. אומר רבנו ארי, למה הוא החריש? מה זה העניין של החריש של יעקב אבינו? הוא אומר, הוא ראה את הפנימיות של כל המעשה הזה. מה הוא ראה? הוא ראה שדינה הייתה גלגול של אמתלי בת קרנבו, שהייתה אימא של אברהם אבינו. ובשעה שאמתלי בת קרנבו, אימא שלו, היא התעברה מאברהם אבינו, רבנו ארי כותב את זה, דבר נורא. היא הייתה, גם כן היא הייתה נידה, וגם עושה את זה בעל כורחה. תרח. למה עושה את זה ככה? כדי להרגיש את הקדוש ברוך הוא. כל זה הוא עושה כדי להרגיש את הקדוש ברוך הוא. איפה הוא היה? מה זה עובד עבודה זרה בזמנים האלה? כן, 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 כן. אחר כך נסביר. בסדר, שאלה. כן, אבל הוא הכיר בקדוש. נגיד, צריך להכיר בקדוש. אין לך, נכון. ולכן, אתה צודק, והוא כתוב, הרתיח. תרח מלשון הרתיח. הכעיס את הקדוש ברוך הוא. זה קשה, זה. הוא חזר בתשובה, בסוף ימי הוא חזר בתשובה. תרח, אבל אז, אז אומר רבנו ארי, שנכנס בה, אף על פי שזה בעל כורחה, נכנס בה פגם, היא הולידה, היא התעברה בנידה. על כן בא בגלגול של דינה. מה זה דינה? אותיות? נידה. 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 זה דין, נכון, אבל היפוך אותיות נידה, כדי לרמז לנו את העניין שהיא באה לתקל את העניין של אמתלי בת קרנבו. אומר רבנו ארי הקדוש, הרי, וכמו שזה היה אז בעל כורחה, גם עכשיו זה היה בעל כורחה, הדבר הזה, הוא אומר, וכיוון שזה היה בעל כורחה, ככה רבנו אומר, היא נהייתה טהורה לגמרי, מכל יצרה שהיה לה, נטהרה על ידי הדבר הזה. זה קשה להבין את זה. עכשיו, יעקב אבינו ראה שעכשיו דינה טהורה לגמרי. המעשה לא נעים, אבל היא טהורה לגמרי. אז מה יש לו לזה? על מה יש לו להצטער? יש לו על מה להצטער? אומר רבנו ארי, לכן היא חריש. החריש הבין שהכל לטובה. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה. אנחנו לא בראייה כזאת, אנחנו לא מבינים איך מה שנראה בינינו, אבל אנחנו כל מה צריכים להתחבר עם הנקודה הזאת, כל מה צריכים להתחבר עם הנקודה הזאת, שבוודאי, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עכשיו זה רק לטובת עם ישראל, לטובתנו, בשביל להביא את הגאולה וכן הלאה. זה יסוד ראשון בתורה של הנון הסופית. הנקודה השנייה זה לזכור ולהאמין בגודל החשיבות של רצונות ותפילה. כי אם אנחנו לא נאמין בזה, יהיה לנו קשה מאוד מאוד להרגיש טוב עם עצמנו. כי הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים. לא מצליחים לעשות דברים טובים שהיינו רוצים לעשות. הרבה פעמים אנחנו גם לא מצליחים להימנע מדברים לא טובים שלא היינו רוצים לעשות. בקיצור, תוהו ובוהו שלם יש פה. ואז האדם צריך לדעת איך מתקנים את זה. איך מתקרבים לטוב, לעשה טוב. איך מתרחקים מאסור מרע. אני לא יכול, אני רואה שהיצרה יותר גדול. ופה מאוד מאוד חשוב להתחבר בהבנה, באמונה, עם הנקודה שעל ידי תפילה ורצונות טובים, הכל מתהפך לטובה. להאמין בזה, האמונה בנקודה הזאת, זה יסוד מאוד מאוד גדול, הנקודה הזאת, להאמין את זה. זה שתי נקודות כלליות מהתורה של הנון הסופית שיורדת למטה אלינו. ההסתכלות שלנו על הדברים, תמיד לחפש את הטוב הגנוז שנמצא שם. ואם לא, אנחנו לא מבינים, אז להאמין שיש שם טוב גנוז. לא מבין, אבל יש שם טוב גנוז. זה דבר אחד. והדבר השני זה הנקודה של להתחבר באמונה, בהבנה, עם הגודל העניין של הרצונות, של העניין של התפילה והרצונות. ואז אנחנו יכולים לברר את זה. נגיד רק, פעם אמרנו את זה, נגיד לסיום, נגיד רמז, אמרנו שהשלוש דרגות של החוכמה שמתגלות לתורה דיללה כנגד היוד כנגדה, הוו כנגד התורה הדלטטה, והנון כנגד התורה שיורדת לקליפות. אם מי שיסתכל קצת בספרי ההיסטוריה, ידוע שכל החוכמה, חוכמת הכפירה בעולם, היא באה ממקום אחד, מיסוד אחד, משורש אחד. זה מחוכמת יוון. עד היום לומדים את החוכמה שלהם, נושא כל ההסתכלות המדעית, הכפירה. המדע לא חייב להיות כופר, יש הרבה אמונה במדע.
אבל הצד של הכופר, הכפירה במדע, בפילוסופיות, בדתות, מי שמכיר את זה, הכל היסוד בעצם מיוון, מחכמי יוון. זה בעצם חוכמת יוון זה קומה שלמה של חוכמה דתומאה שעומדת כנגד החוכמה דקדושה. וזה נפלא מאוד לראות את הנקודה הזאת, איך היא עומדת על כל השלוש יסודות האלה. יוון, יוד וו נון סופית. זה כנגד כל הקומה של החוכמה, זה הקומה של הזה. אז על ידי התורה של הנון הסופית, שזה העניין של, זה העניין של הצדיק, בפרט אצל רבנו, זה ללמד אותנו את התורה של הקדושה שכנגד הנון הסופית. כמו שאמרנו, לכן גם, זה כתוב בספר בירור ליקוטים, לכן גם השם של רבנו מרמז על כל העניין הזה, שזה מנחם אותנו, נחמה בתוך הנון הסופית. השם של, זה נמצא בשם של רבנו. אז אומר בירור ליקוטים, אבל ידוע שכל צדיק אמת, זה העניין של נחמן, זה נחמה בתוך הנון הסופית. אבל כל צדיק, בבחינה של רבנו, חייב שיהיה מי שימשיך את התורה שלו למטה. כמו שכתוב בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני. מסרה ליהושע, ודרך יהושע זה מתרבה, לסקנים. שימו לב שאצל יהושע כתוב לרבים, אצל משה לא כתוב לרבים, זה ליחיד, רק ליהושע. זה דיוק של רבי נתן, מלכותי הלכות. כל צדיק דלילה היה לו תמיד את הבחינה של התלמיד. הצדיק נותן לנו, לכן נתן, גם במילה נתן גם נרמז, נתינה לנו נסופית. זה הבחינה הזאת, היא רצה שנזכרת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.